כנרת, את מבטיחה להגיד את האמת, רק האמת, ושום דבר פרט לאמת. השוטרת כנרת, ספרי לבית המשפט כיצד יצא לך להכיר שם דני. ילד אחד הגיע ואמר שהוא מתנדב במכבי האש. אחר כך הוא נכנס לתוך הלהבות והוציא את הכלבה בריאה ושלמה מהבית הבוער. הילד הזה לדעת גם שיושב כאן לפנינו ולדעתי מגיע לצל"ש. השוטרת כנרת, האם יש לך ראיות? כן, יש לי את הגביע שדני קיבל מהמשטרה. ואת התעודה שדני קיבל, את התעודת הבמה שדני קיבל מהמשטרה, שרשום בה משטרת ישראל מכירה את מעשה האומן של מר דני, דנסייה וחילוץ של בית בוער תוך סיכון חייו, ומעשה הוא הציל בעל חיים. תודה רבה לך, השוטרת כנרת, את רשאית לחזור למקומך.